חדשות ספורט יום שבת 10 ביוני, השחקן האדיר והמצוין בן רייכרד חתם בקבוצה הבלגית זולטה וראכם. נאחל לו המון בהצלחה לשחקן האדיר והמצוין, הוא חתם שם ל4 עונות בקבוצה הבלגית. הקבוצה הבלגית זולטה וראכם זכתה בגביע הבלגי בעונה האחרונה. כל הכבוד לשחקן האדיר והמצוין בן רייכרד על החתמה זו. הוא ישחק בבלגיה. הוא התחיל את הקריירה בקבוצת הנוער של הפועל תל אביב, ובהמשך הוא המשיך לקבוצת הנוער של מכבי חיפה, בהמשך הוא המשיך לקבוצת הנוער של הפועל רמת השרון, הוא עבר למועדון הבוגרים של הפועל רמת השרון, בהמשך הוא משחק במכבי תל אביב, ובהמשך בשתי העונות האחרונות הוא משחק בקבוצת הפועל תל אביב. נאחל לו המון בהצלחה לשחקן האדיר והמצוין הזה בן רייכרד, הוא בן 23, וכמו כן הוא משחק בנבחרת ישראל הצעירה. כדורגל, אתמול במוקדמות המונדיאל ניצחה שוודיה 2-1 את צרפת, היום במוקדמות המונדיאל במשחק מרכזי סקוטלנד מול אנגליה. כדורסל, סדרת גמר ה-NBA, הלילה ניצחה קליבלנד את גולדן סטייט 137-116, וכעת גולדן סטייט מובילה בסדרת גמר ה-NBA 3-1 על קליבלנד, וגולדן סטייט זקוקה לעוד ניצחון כדי לזכות באליפות ה-NBA. כאמור, התוצאה בסדרה 3-1 לגולדן סטייט, וקליבלנד ניצחה הלילה בגמר ה-NBA את גולדן סטייט בתוצאה 137-116, ניצחון של קליבלנד. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.